רבנן ותלמידו מרקול, תלמידו תלמידו מרקול, מען, נסכין בו איתה קדישה די, ואתרה קדישה דין, ודי בכל אתר, ואתר יאה לנאו נאון. נכון, שלמה רבה, חנן וחסדה ורחמין, חיין ערכי מזוני, ערכי פורקנה, מנקדם ברבין, ושמי הברב עם רבין, ושלמה רבה משמי החנין, ושמי הישועה ונחמה של רבח והצלה. אנו כל עמי ישראל. אמן. אמן, רוצה לקרוא את השם שלה? כן. אמרת שאתה? שברך. השוכן במקום הזה שברך אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את הרב המסיים, ואת אשתה היולדת. זרקה בתרחמל יוסף הלוי, ואת ביתה שנולדה לו מזל טוב, ויקרא שמה בישראל? איילת השחר מרים. מזל טוב. השוכן במקום הזה יברך את האישה היולדת ואת התינוקת. יברך אותם לרפואה שלמה, לרמח אברהם שאתה גדל בצלח שלח עולה ישראל, ויברך את התינוקת שתגדל לתורה ולמצוות ולמעשים טובים, לרבו הורים של מנה נחת, ותבכה האמא להביא את קורבן היולדת לבית המקדש, ביתו ובזמנו, ונאמר אמן.